רגע, רגע, רגע. ואם אתה רוצה להשתתף במשחק פה של החיים האלה, יש לזה עלויות. עלויות זה תלות רגשית, פחד, חרדה, שנאה, כעס, תסכול. אה? צלים גבוהות מדי. אבל, אבל, אתה גם מקבל עליהם שכר. במה? אני אסביר לך במה. כשאתה מפנטז שאולי יום אחד תצליח בחיים ותהיה עשיר ומיליונר וזה, כמה טוב זה עושה לך התחושה הזאת? המחשבה? מאוד טוב, נכון? אם אתה באמת זה יקרה, אתה תרגיש טוב בעננים. אתה משלם על זה בפחדים. אתה מבין את זה? רגע, יש לי שאלה. אתה מוכן, אתה רוצה לקחת את הפחד? אתה רוצה לא לפחד, אתה רוצה לא להצטרך את האקסיט? תקשיב, אני אסביר לך עוד משהו לפני כן. אתה כל כך רוצה את האקסיט בגלל התסכול שלך מכך שאתה לא מצליח להשיג את מה שאתה רוצה להשיג. זאת אומרת, אתה לא אוהב את עצמך באמת, אתה אוהב את עצמך עם תנאים, אתה קם בבוקר ואתה די שונא את עצמך מכך שאתה לא מי שאתה רוצה להיות, אתה כל כך שונא את עצמך, ואז הקונטרסט זה היא אהבה אותי, אני רוצה אותה. אוקיי? מה שזה בעצם אומר, שאם אתה תצליח להגיד לעצמך, אני לא רוצה את הכסף, לא רוצה את ההצלחה, לא רוצה את הפרסום, לא רוצה את הכבוד, לא רוצה את התהילה, לא משנה איך תגיע לזה. אם תגיד לא רוצה את זה, ותגיד, אני, ככל שתרצה יותר את עצמך בקיים, אז פחות תצטרך שהיא תרצה אותך כפי שאתה, כי אתה כבר רוצה את עצמך כפי שאתה. ככל שאתה יותר משתוקק... זאת אומרת שזה לא קשה, שזה כאילו כל רצון שיש לך כשהוא חזק, זה מחזק את התלות באקסיט. נכון. למה? כי היא הקיזוז של זה. כן, כי כל רצון שיש לי הוא בעצם חיסרון, וככל שהחיסרונות שלי גדלים... אז אתה פחות אוהב את עצמך הקיים. ואני מחפש את המישהי... שתמלא את זה. ואם אתה אומר, לא... זה לא מישהי סתם, זה כאילו, למה אני לוקח מישהי ספציפית? לא, כי במקרה הייתה, חווית את זה, זה לא... זה בחורות ספציפיות, לא... כן, כי איתן חווית את התחושה שלה, היא באמת אוהבת אותך. לא, זה בגלל ש... לא, גם לפני שאני מכיר אותה. כי היא מייצגת עבורך משהו, נו, לא משנה איך תסובב את זה. זה המשמעות. זאת אומרת, שכשאתה, נגיד, הולך ברחוב, ואתה רואה מולך וילה, אתה אומר, הלוואי שתהיה לי הווילה הזאת, אתה בעצם מחזק את זה, אתה בעצם אומר לעצמך, אני לא אוהב את עצמי עכשיו, אז אתה בעצם מתגעגע יותר לאקסיט שגרמה לך לאהוב את עצמך. אפשר לרצות כסף ולהתנתק מהאקסיט? אפשר לרצות כסף ולהתנתק מהתלות הרגשית? אפשר לעשות מניפולציה אחרת. אפשר לעשות שאתה עדיין תמשיך לרצות כסף, שזה בעצם אומר שאתה עדיין תסנה את עצמך מכך שיהיה לך כסף, כי להגיד אני רוצה משהו, זה בעצם להגיד אני לא אוהב את הקיים, אין מילות, נכון. אוקיי? ובמקום האקסיט פשוט למצוא תחליף אחר, אבל אתה עדיין תהיה אובססיבי לזה משהו בצורה חולנית, כאילו... אני אומר לך ממני, תקשיב משהו. לא יודע ממני, כי ממני זה לא כל כך מדויק, אוקיי? כי יש גם אין שכל בסיפור. באין שכל יש עוד הרבה וריאציות. אתה יכול בלי לרצות. יש מלא אופציות. בוא תסתכל משהו, תראה. אני אשאל לך שאלה. אתה רוצה שאני אקח לך את ה... אני רוצה שתשתלח את זה שיש לי עכשיו. את תחושת חלל הזה. אתה צריך לעשות הפוך על הפוך. בוא תלמד, בוא תלמד. מה עושה לך רע בחיים? המחשבות על האקסיט. מה עושה לך טוב בחיים? המחשבות על ההצלחה, על הכסף, על מה עוד? הכסף. על הכסף. שכשאני ירדים בלילה, זה אני חושב. מילת המפתח זה הכסף? תגיד, כסף יש עוד מילים שקפצות במה אתה מאוד רוצה שיהיה. תגיד, כסף. דרך אגב, שאני אדע לך. פעם זה היה נשים מאוד חזק, כשהייתי מדמיין את עצמי עם נשים, אבל בגלל שאני כל כך הרבה חוטף טראומות מזה, זה כבר לא פעם. בואי נמצא אלטרנטיבה אחרת. אולי אתה גם רוצה את הכסף בשביל שאולי תשים את הבחורות, גם יכול להיות. תסתכל, תראה. אם אתה רוצה לצאת מהתשוקה לאנשים, כן. אתה צריך לסנות את הכסף. זה כאילו בהפוך על הפוך. כי מה בדרך כלל הפסיכולוג אומר? תיקח את מה שטוב, תתרכז בו, זה השכח ממך את הרע. אני אומר לך הפוך, תיקח את מה שטוב, תסנה אותו, תקלל אותו, זה, ואם אתה לא תרצה אותו, אז אתה גם לא תרגיש רע, מה ההפך? אני באמצע להפעיל עסק. מה? אני באמצע להפעיל עסק. אתה יכול אפילו אותו בלי ליהנות כל כך. אתה חייב ליהנות כל כך. וואי, זה קשה. אני
מאוד מבסוט שאני סוגר עסקה. אתה יודע למה אתה מבסוט? כי זה בעצם סוג של האקסיט. החוויה של האקסיט מתלבשת בתוך התחושה הטובה של לסדר את העסקה. תסתכל, מה האקסיט נתנה לך? תחושה שאתה מקבל את עצמך. מה נותן לך שאתה סוגר עסקה? תחושה שאתה מקבל את עצמך. זאת אומרת, התחושה, כאילו האקסיט, החוויה היא, באה לך בקיזוזים, בצמצומים, בתוך, הנה, סגרתי עסקה, אני אוהב את עצמי. נכון, היה רגע היום, שכמעט סגרתי עסקה טובה, שפתאום לרגע שכחתי מהאקסיט. נכון, כמעט אני כבר לא צריך אותה, אני אוהב את עצמי בלעדיה. מה הבנת? הבנתי ש... שבעצם אני, התלות שלי היא בעצם בלאהוב את עצמי. ודרך אגב, מה שנחמד בסיפור, שכשאני מסביר לך את זה, אתה מבין את זה, כי יותר, כי אתה חפרת, כי יש לך המון רקע, כי אם לא היית בא עם רקע, לא היית מבין מה רצינו עכשיו. אני מבין את זה, אבל זה גם לא חידש לי את האמת. טוב, אבל זה חסד לי את העניין של שזה ממש בכל דבר. בכל דבר יחסי, שכשיש, כשאני מקבל משהו שהוא ממלא לי רצון מסוים, זה התלות שלי בעצם, במילוי הרצונות שלי. עכשיו שפתאום אני... לא, אבל אני דיברת על משהו אחר. כן, אני דיברת על שאם יש לי... מייצגת אהבה ללא תנאים. היא, זה כמו לסגור עסקאות. אני תלוי גם בלסגור עסקאות, פחות ממנה, כי היא מקבלת אותי בשלומות, את הכל ביחד. וכשאני סוגר עסקה, אז גם כן ממלא, אני גם כן מקבל את עצמי יותר. לא, אבל יש פה משהו, כן, לא, אחי, אוקיי, אוקיי. ואז התלות שלי היא גם שם. היא מייצגת עבורך את האהבה ללא תנאים. וכל התשוקות שלך מייצגות את זה שאתה לא אוהב את עצמך בלי תנאים, וכל מה שאתה רוצה זה שאתה כאילו, מה שאתה בעצם רוצה זה לנוח מהמרוץ. זה מה שאתה כאילו באמת רוצה. כן. אני יכול להזדהות עם זה, כי דמיינתי אתמול, אתמול דמיינתי, אמרתי,